ערב טוב, ערב שנה טובה. אנחנו נקדיש את השיעור שלנו בעזרת השם לזכות כלל ישראל, בפרט לעילוי נשמת הקדושים וטהורים, ממש אנשים שבחייהם ובמותם קידשו את השם היום בירושלים, עיר הקודש. להמשך פדה ושלום נפשי, להמשך שחרורם של כל השבויים והשבויות, להמשך גאולת ישראל ברחמים, שיהיה כבר באמת לא רק המשך, אלא סיום של גאולה, ונחגוג בעזרת השם בחג הגאולה הזה כבר הגאולה האמיתית והשלמה. אנחנו בערב י"ט כסלו, יום שהחסידים חוגגים כראש השנה לחסידות. ראיתי אתמול ביריד של צמה, ביריד החסידות, ציטוט של הרבי מלובביץ' במלחמת יום כיפורים, כנראה ששאלו אותו איך אפשר לחגוג את י"ט כסלו, האם מותר, האם שייך, האם זה נכון, לעשות חגיגות באמצע באמת תקופה כל כך קשה בארץ ישראל, והרבי אמר שביתר סט וביתר עוז זקוקים מאוד מאוד להמתיק את הדינים ולרחמי שמיים, ואין ספק שצריך לשמוח ולחגוג, ובזכות בעזרת השם באמת החגיגות האלו יהיה גאולה וישועה לכולם. אז אנחנו באמת מחברות בין הדברים, ואנחנו רוצות להתחבר י"ט כסלו שיחול לשנה בשבת קודש, ממנה מתברכים כל הימים. מזכות שזה בשבת, אז ממש מרגישים ככה איך הימים לפני והימים אחרי מתברכים, והחגיגות וההתוועדויות על אף המצב המורכב, ועל אף שאנחנו בעיצומה של מלחמה, נמשכות גם השנה, ואנשים מתחברים באמת בפנימיות ליום הזה שהרבי הרש"ב התבטא עליו, אור בחיות נפשנו ניתן לנו. באמת תורת החסידות, כשאנחנו מתחברים אליה ומחוברים אליה, היא העוגן והחוסן האמיתי בחיים שלנו, כי כשחיים את החיים באמת מתוך הפנמת ערכים של השכחה פרטית, של ידיעה של אין עוד מלבדו, של לא לפחד מאף אחד, רק מהשם אחד, של חיים למען הזולת, של אהבת ישראל יוקדת, אז אלה העוגנים שבאמת נותנים את הכוח בכל מצב ובכל סיטואציה שאנחנו נמצא. והרעיונות, כן, של ירידת צורך עלייה, סליחה, והידיעה שאין רע יורד מלמעלה, ובאמת בפנימיות בשורש הכל טוב, אלה דברים שבאמת כשאנחנו מצליחים לתרגם אותם לחיים שלנו ולמקומות באמת הלא פשוטים שאנחנו פוגשים, הם נותנים לנו הרבה הרבה כוח ומשמעות למה שאנחנו עוברים. אני רציתי היום להתחבר לפן קצת אחר, הפן הנשי של י"ט כסלו, פן שאני מאוד מאוד מחבבת באופן אישי, והוא אירוע נוסף שאירע בי"ט בכסלו, וזה יום הולדתה של הרבנית מנוחה רחל עליה השלום. נתחיל קצת מהסוף. הרבנית מנוחה רחל ידועה בתור אם ההתיישבות היהודית בחברון, היא הייתה אמא וסבתא דגולה, דמות בעיניי מופלאה, גם נשית, גם חסידית וגם ארץ ישראלית, הייתה ממש מעמודי התווך בחברון, ואנחנו בעזרת השם לאט לאט נספר את קורות חייה והשתלשלות הדברים, נחגיה לארץ הקודש, אבל אני רוצה ככה כבר בהתחלה באמת להאמין את הדברים, כמו שאמרתי, על זה שיש פה באמת דמות נוספת שקשורה ביותר לכסלב, שבה אנחנו נתמקד היום, ונראה באמת את הקשר, גם בין זה, בינה לבין הולדתה בי"ט כסלו, לא כמשהו מקרי חס ושלום, אלא באמת גם כן בהשכחה פרטית, משהו שמלמד ומשקף איזשהו נקודה שאנחנו יכולים לקחת מי"ט כסלו, שאולי פחות שמנו לב אליה בשנים עברו. ראיתי שהרב גינצבורג לוקח בעצם את שלוש האירועים שראו בי"ט כסלו, ואנחנו מציינים אותם בי"ט כסלו, והקביל אותם למודל קבוע שהבעל שם טוב מציע להשתמש בו לכל תהליך של עבודה נפשית. הוא בעצם לוקח את שלוש האירועים, הראשון שבהם לפי סדר כרונולוגי,
פטירתו של המגיד ממזריץ', רבי דובר, התלמיד הגדול של הבעל שם טוב, היה שונה בדרכי הפצת החסידות שלו מהבעל שם טוב. הבעל שם טוב הרבה נדון ממקום למקום. לעומתו, המגיד ממזריץ' היה מבוסס במקומו, והתקבצו סביביו כל הגדולי התלמידים, שאחר כך הפכו להיות ממשיכי הדרך של חסידות, ומחוללים דרכים ונתיבות שונים בתוך דרכי החסידות. המגיד ממזריץ' הסתלק ביוטט בכסלב, והוא אמר פעם אחת לאדמור הזקן, זלמן יו, היום הזה הוא יום החגיגה שלנו. בשביל צדיק, כשצדיק מסתלק זה חגיגה. הנשמה שלו משתחררת מכבלי הגוף. אמנם אנחנו חפצים בחיים ובוחרים בחיים, אבל בכל זאת יש איזו השתוקקות של הנשמה כל הזמן לחזור לצור מחצבתה, ולכן אנחנו קוראים ליום פטירה בחסידות הילולה. זו חתונה, ייחוד מחודש של הנשמה עם בוראה, עם ריבונו של עולם. והמגיד ממזריץ' צפה עוד לפני פטירתו שהיום הזה יוטט בכסלב הוא יום מיוחד גם בשבילו וגם בשביל זלמן יו, הלו שניאור זלמן, אדמור הזקן. האירוע השני בסדר הכרונולוגי הוא יום השתחררותו של אדמור הזקן ממאסר, שזה בעצם המאורע הידוע ביותר סביב יוטט בכסלב. יוטט בכסלב תפקוף נונטט, אחרי 53 ימים שאדמור הזקן ישב במאסר, 53 ימים, אנחנו יודעים כנגד 53 פרקי טניה, אדמור הזקן מסר את נפשו על כתיבת התניה במשך 20 שנה, אבל יש פה גם איזשהו מסירת נפש רוחנית, שהוא עבר את הזיקוק ואת הזיקוך בישיבה, במאסר, במשך 53 ימים, מערב שבת בראשית ועד יוטט בכסלב, שבעזרת שם גם אנחנו נרגיש איך ככה עכשיו ממש, בימים אלו ממש נחתם התקופה הלא פשוטה שאנחנו עברנו גם השנה בשבועות האחרונים האלו. ובאופן פילי, הוא יצא ממאסר אחרי שהוא נלקח בתחילה בקרקרה שחורה, כלומר ריחף עליו גזר דין מוות על גזירה של מרידה במלכות, שאנחנו נחזור לזה בהמשך הדברים בעזרת השם. אחרי ישיבה של 3 שבועות בתנאים קשים מאוד, ועוד כמה שבועות בתנאים קצת יותר פשוטים, קצת יותר מ7 שבועות שהוא ישב במאסר, הוא משתחרר, הוא באמצע להגיד את הפסוק פדה ושלום נפשי, שעסקנו בו בשיעור בשבוע שעבר, אפשר לחפש אותו, ותוך כדי ממש אמירת הפסוק הזה בבית הסוהר, הוא מקבל את הבשורה של היציאה. והיציאה ממאסר של אדמור הזקן, אנחנו יודעים שיש לה גם משמעות רוחנית. בעצם הישיבה שלו במאסר היא שיקפה כתרוג שמימי על הפצת תורת החסידות. ובעצם כשהוא משתחרר, זה כביכול הגושפנקה משמיים, כן, הנתינת כוח משמיים, שלא רק שאפשר להפיץ תורת החסידות, אלא ביתר סט וביתר עוז, כמו שגם המגיד והבעל שם טוב שהתגלו לאדמור הזקן בבית הסוהר, שוב, שנים רבות אחרי שהם הסתלקו, זה כבר 26 שנה אחרי שהמגיד ממזריץ' השתחרר, נתנו את ההוראה לאדמור הזקן, לא רק להמשיך ולהפיץ את תורת החסידות, אלא ביתר סט, ביתר עוז, ממש רואים פה את הירידה צורך עלייה, ואיך מאז יצא מתוק, ואת המאורה המכונן הזה, כמו שאמרנו, לא רק פדיעתו הגשמית, ממוות לחיים, שכמובן שמחה עצומה של אדמור הזקן, אבל גם את השתחררות תורת החסידות מהכתרוג על האפשרות לגלות אותה בעולם, את החגיגה של המאורעות האלו אנחנו עושים ביוטט כסלב. אבל מה שקצת פחות ידוע, ביוטט בכסלב תף קוף נון תת, אותה שנה בדיוק, באותו יום בדיוק שאדמור הזקן יוצא ממאסר, הוא קיבל גם בשורה אישית מדהימה, נולדה לו נכדה. לנכדה, הבת של אדמור אמצעי, בנו רבי דובר, דובר, שנקרא בעצם על שם רבו, המגיד ממזריץ', והנה אנחנו רואים לך דברים ככה משתלבים אחד בשני, נולדה לו בת. ואיך יקראו לבת?
אז אדמו"ר הזקן אמר, מעתה יהיה לנו מנוחה. ולכן הוא ביקש שיקראו לה מנוחה. והוסיף גם את השם רחל, כי לאדמו"ר הזקן הייתה בת שנפטרה בצעירותה, ועל שמה הרבנית מנוחה רחל נקראה, והיא בעצם נושאת את השם הכפול הזה של המנוחה ורחל, שאנחנו בעזרת השם נתעמק קצת במשמעות היותר פנימית של השם הזה בהמשך. אז שלושה אירועים אירעו ביוטט בכסלב, שוב, פטירתו של המגיד מנזריץ', השתחררותו של אדמו"ר הזקן ממאסר, והולדתה של הרבנית מנוחה רחל. השלושה מאורות האלו, כפי שאמרנו, הרב גינסבורג מקביל אותם לסדר ותהליך העבודה הפנימית הנפשית הרוחנית שאדם צריך לעבור בכל מסע רוחני שלו. הלא הם הכנעה, הבדלה והמתקה. אנחנו לא ניכנס לעומק של הביטוי, אבל נסביר ככה קצת בקצרה ובעיקר נדגים על שלוש המאורות האלו. הכנעה זה השלב הראשון בכל תהליך רוחני. אי אפשר להתחיל תהליך רוחני אמיתי של צמיחה, של גדילה, של התפתחות, לפני שאתה מוכן להיכנע לפני ריבונו של עולם. ובעצם אין דבר יותר מפטירתו של צדיק שהיא גורמת את ההכנעה הזו. כן, אנחנו כולנו הרגשנו היום בבוקר את ההכנעה העצומה שאנחנו מרגישים בהסתלקות בכלל של יהודים, בטח יהודים שמוסרים נפשם על קידוש השם, בטח כשאנחנו יודעים שמדבר פה בדמויות הוד, דיין, חתן של הרב אושר, מנהלת גולה, אישה צעירה לפני שהיותה אימא, אנחנו מתבונים דמויות, וזה באמת גורם לנו להכנעה גדולה מול הרצון האלוקי, ההבנה שלא לא מחשבותיי, מחשבותיכם. ההכנעה הזאת, השתיקה, אפשר לומר, בסוד החשמל, יש פה את החש, את הרגע הזה של לך דומיה תהילה, של השתיקה מול הגזרה האלוקית וההבנה של רצון השם וקבלה, כמו שאמרנו, בהכנעת הלב, את רצונו של השם יתברך, נקודה שגם דיברנו עליה הרבה בשבועות האחרונים, שרב אושר עצמו לימד אותנו, החותם של הרב אלימלך וסרמן, השם מקום דמו שנרצח היום. אז הפטירה של המגיד ממזריץ' היא מקבילה לפי דברי הרב גינסבורג לשלב של ההכנעה. 26 שנה אחר כך מתחיל תהליך בעצם של הבדלה. הבדלה זה כבר התחילה של ההיבדלות בעצם של הטוב מהרע, ההתעצמות עם מה שכן צריך להיות, עם התהליך החדש שאנחנו רוצים להתפתח בו. זה שלב גם של בירור, ובאמת היה פה בירור, כן, של המאסר והגאולה ממאסר, אבל בסופו של דבר יש פה את השחרור שהיא בעצם יציאת הטוב ממכלות הרע ובאמת פריצת דרך לדרך חדשה, ולכן הרב מקביל את השתחררותו, את חג הגאולה של אדמו"ר הזקן, המאורע הזה של י"ט כסלו תקנ"ט, לשלב ההבדלה. ובסופו של דבר ההמתקה, כשהתהליך עצמו מגיע בעצם לתכלית שלו, המתקה לפעמים זה ממש ככה שהרע בעצמו הופך להיות מרכבה לטוב, אבל באמת איזשהו סיום של תהליך שבו אנחנו רואים גם במציאות איך הדברים ככה מגיעים לתכליתם ומגיעים באמת למטרה שלשמם הם כוונו, אומר הרב שזה אפשר לראות בלידתה של הרבנית מנוחה רחל, ואנחנו עוד מעט נראה בעזרת השם בחיים של הרבנית מנוחה רחל, איך היא בעצם מביאה פה את התהליך כולו לשלמותה. הנקודה הכי דומיננטית, אפשר לומר, בחיים של הרבנית מנוחה רחל, ואנחנו נדבר על עוד כמה נקודות בהמשך, אבל זו שבאמת עומדת ככה במרכז הזהות שלה, הדרך שאנחנו זוכרים אותה, זה באמת הזיקה, האהבה העמוקה לארץ ישראל. מסופר שכשהיא הייתה ילדה קטנה, היא חלתה, ילדה, נערה, היא חלתה, ושוב אני מספרת הרבה ככה מתוך שיעורים והתוועדויות של הרב גינסבורג בהזדמנויות שונות, ולמעשה אדמו"ר אמצעי
כשראה אותה ככה במצב של חולי נורא, הוא זיהה שבעצם היא חולת אהבה, ממש כחולת אהבה אני. חולת אהבה מתוך השתוקקות לעלות לארץ ישראל. היה לה כזה השתוקקות לעלות לארץ ישראל, עד כדי שהיא חלתה. ממש ככה הגיעה כמעט עד כלות הנפש ברצון שלה לעלות לארץ ישראל, והיא עדיין הייתה צעירה והייתה עדיין בניכר. והאדמו"ר המצאי, אבא שלה, לוחש לה באוזנה, עוד תזכי לעלות לארץ ישראל. ובאמת היא הבריאה. עכשיו לקח הרבה שנים עד שהיא זכתה לעלות לארץ ישראל. אבל האהבה היוקדת הזו לארץ ישראל, החיבור העצמי הזה לארץ ישראל, הוא היה נטוע בה באמת עוד מצעירותה. כשהיא גדלה ונישאה, נישאה לרבי יעקב קוני סלונים, אחרי כמה עשרות שנים, אני חושבת שזה היה בגיל 46, היא זכתה לעלות לארץ ישראל. לפני שהיא עלתה לארץ ישראל, היא פנתה לצמח צדק, בן דוד שלה, שבינתיים הפך להיות אדמו"ר, הנכד של אדמו"ר הזקן, אבל לא בנו של אדמו"ר המצאי, הוא היה בן דוד שלה, והיא אמרה שהחשש היחיד שלה לפני עלייתה לארץ, זה שגופה חלוש, כנראה שמאז שהיא הייתה חלתה בצעירותה, אז הגוף שלה נהיה חלש, היא לא הייתה בקו הבריאות, והיא פחדה שבדרך, זה היה בחורף, שהם יצאו לדרך לארץ ישראל, שהיא תחלה. ואדמו"ר הזקן ברך אותה, אבל אפשר לומר שזה גם סוג של הוראה, ואנחנו נתבונן בה אולי קצת אחר כך, שתזכי כל ימייך ללכת בין הטיפות. והוא ברך אותה באריכות ימים בשנים טובות, ואכן היא זכתה באריכות ימים בשנים טובות, ובעצם הפליגה ממש באריכות ימים בארץ הקודש, וזכתה בעצם, אני חושבת, להגיע עד ימיו של הרבי המהר"ש, לא רק צמח צדק, המהר"ש, אולי אפילו הרבי הרש"ב, אני לא בטוחה, יש התכתבויות ביניהם, אבל בעצם זכתה לראות את אדמו"ר הזקן, סבא, אדמו"ר המצאי, אביה, צמח צדק, בן דודה, הרבי המהר"ש, כמו שאמרתי, אולי גם הרבי הרש"ב, לא זוכרת, אבל מכל מקום זכתה באמת להאריך ימים ושנים, והמשיכה באמת בקו הבריאות, וקמה והגיעה לארץ ישראל עם משפחתה. אדמו"ר המצאי נתן כסף אז לקנות חדר קטן, בית כנסת ליד בית כנסת אברהם אבינו, עד היום הוא מכונה כולל מנוחה רחל, בתוך היישוב היהודי בחברון, בשכונת אברהם אבינו. ולא רק שהיא הייתה בעצם מעמודי התווך של ההתיישבות מבחינה גשמית, פיזית, כן, היא התיישבה שם והחסידים סביבה וסביב משפחתה, אלא היא הייתה עמוד תווך רוחני. ולכן בעיניי באמת היא דמות השראה אדירה בשבילנו היום, כי מדובר פה בדמות של אישה שממש כיהנה כסוג של אדמו"רית, אפשר לומר. הגיעו אליה נשים לפני לידה, אנשים שהיו זקוקים לישועה של רפואה, אבל גם אדמו"רים, מובא שרבי יחזקאל משינובה, בעל דברי יחזקאל, הגיע אליה להתברך ממנה, ולהבדיל גם הערבים. עכשיו היא גם ידעה להציל, כן, ולשים את הערבים במקומם, הערבים שפגעו ביישוב היהודי, אז באמת יש הרבה מופתים שקשורים בשמה ובברכותיה, איך היא באמת פעלה כל מיני דברים על כל מיני ערבים שניסו באמת לפגוע ביישוב היהודי, גזרה כל מיני גזרות, הראו כל מיני דברים במשפחות, בסופו של דבר שקשקו ופחדו ממנה, אז היה לה גם את התוקף הרוי, וגם היא הייתה באמת מקור של חסד וברכה לעם ישראל, ובמידה מסוימת גם לאומות, אבל ממש דמות רוחנית, נהדרת הוד. מספר הנהגות, ראיתי הנהגה מאוד מיוחדת, שתי הנהגות מיוחדות ככה שהעירו לי היום כשככה קראתי קצת יותר. הדמות, היא הייתה טובלת בכל הערב שבת, כמו שחסידים נוהגים לטבול בכל הערב שבת, כמובן מנהג של חסידות לגמרי, וגם במובן שהיא הייתה מחלקת לקח. מתי? ביוטה בכסלב, בראש השנה לחסידות, היא הייתה מחלקת לקח, אז טוב, אולי אפשר לכונן מנהג חדש. נשים מוזמנות לחלק לקח לילדים, למשפחות, לשכנות, לתלמידות, אולי נכונן מחדש את המנהג, שנזכה באמת ללכת בדרכה, גם בטהרתה, בצדקותה, מובא שהיא מאוד מאוד הקפידה על ניקיון
בעזרת השם שנזכה גם לקחת את הערכים האלו, היא הייתה אומרת שבמקום שיש ניקיון, יש טהרה. ממש היא הקפידה לא לזרוק מאכלי שבת, להקפדה שהיא לקחה מאדמו"ר הזקן. ממש לסיים את כל מאכלי השבת ולא להותיר מהם בכלל, שחלילה ככה לא יתבזו. אז הרבה מאוד הנהגות של קדושה, של טהרה, לפני פטירתה בלילה האחרון, היות והיא הפליגה ימים, אז בעצם היו ישנים אצלה, הנכדה הייתה ישנה אצלה הרבה, והרבנית מנוחחל ביקשה מנכדתה באותו לילה שלא תישן אצלה, ביקשה שרק המשרתת זיסל תהיה איתה, ונהגה בכל מיני באמת הנהגות של קדושה, וכשממש ככה עמדה להסתלק, אז נכנס אחד מהרבנים שם, אני לא זוכרת, ושאל אם להביא מניין או להביא את המשפחה, היא אמרה שאין צורך, אבותיי נמצאים פה, ובאמת ככה נשמתה יצאה בטהרה, זה היה בכ"ד בשבט. אבל שוב, לידתה הייתה בי"ט בכסלו. אז מה הקשר בין הרבנית מנוחה רחל לבין האדמו"ר הזקן, כן, חוץ מזה שזה סבא, וחוץ מזה שהיא נולדה באותו יום שבו הוא השתחרר ממאסר, אם זה אירע באותו יום בדיוק, אז כנראה שיש פה באמת איזשהו קשר פנימי. והקשר הפנימי, אנחנו צריכים לחפש סביב נקודה מרכזית בחייה, שכמו שאמרנו, היא הייתה אהבתה ותשוקתה וחיבורה לארץ ישראל. ואני חושבת שזה ככה באמת חשוב לנו בימים האלו שאנחנו נלחמים פה בארץ הקודש על ארץ ישראל השלמה, באמת להבין את המקום של ארץ ישראל בעבודת השם שלנו, ממש כיסוד בעבודת השם. אדמור הזה כן, הזכרנו בכתרוג, העלילו עליו שהוא מורד במלכות. מה הייתה ההוכחה של המתנגדים שהעלילו על אדמור הזה כן שהוא מורד במלכות? הם הוכיחו את זה על ידי זה שהם הביאו כראיה, כעדות, שהאדמו"ר הזקן שולח סכומי כסף גדולים לארץ ישראל. ארץ ישראל באותה זמן הייתה תחת שלטון הטורקים, שהם היו האויבים של הרוסים, וממילא אם הוא שולח סכומים גדולים של כספים לארץ ישראל תחת שלטון הטורקים, הוא מורד במלכות של הרוסים, הוא חותר תחת המלכות הרוסית, ובעצם מנסה לחזק את הטורקים במלחמתם מול הרוסים. למעשה אנחנו יודעים שמה היו הכספים האלו. הכספים האלו היו כספים שאדמו"ר הזקן היה אוסף מהחסידים, למען צדקת ארץ ישראל, צדקת רבי מאיר בעל הנס. אז בעצם יוצא שהעילה לכתרוב היה שליחת הכספים לארץ ישראל, שהיא צדקת ארץ ישראל. וזה דבר מופלא. כי אנחנו, זה לא הפרט שבדרך כלל אנחנו מזכירים אותו בעתת כיסא, מדברים על הפצת תורת החסידות, אבל בעצם החיבור לארץ ישראל היה פה תמון בשורש של העניין. ורואים בסופו של דבר, כמו שאמרנו בהמתקה, שזה יצא באמת לידי ביטוי האהבה העמוקה הזו של האדמו"ר הזקן לארץ הקודש, מתגלה אחר כך בדמות הזו של הנכדה שנולדת, נולדה בי"ט כסלו, והשתוקקה כל ימיה לעלות, ובסופו של דבר עלתה וכוננה את עפרה, וגם את קומתה הרוחנית של עיר הקודש חברון בארץ ישראל בכלל, שיש פה באמת איזשהו סגירת מעגל. עכשיו זה עוד יותר עמוק, כי בעצם אנחנו יודעים שבחלק הרביעי בתניא בגרת הקודש, כן, התניא קדישא, יש את 53 פרקים, שזה החלק הראשון של התניא, אחר כך שער הייחוד והאמונה, אחר כך שער התשובה, וסליחה, איגרת התשובה, ואחר כך איגרת הקודש. איגרת הקודש היא בעצם אוסף של איגרות, מכתבים שאדמו"ר הזקן שולח לחסידים, בכל מיני הזדמנויות. לדוגמה, יש שם את האיגרת השנייה, האיגרת הידועה, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, מתחיל בפסוק של פרשת השבוע שלנו, קטונתי מכל החסידים, החסידים שאדמו"ר הזקן לקח אותה ובעצם משלח אותה לחסידים מיד עם השתחררותו מהכלא. ושם הוא קורא לחסידים לא להתנסה, לא להרים ראש, לא להתגאות על המתנגדים עם זה שהוא יצא ממאסר, להישאר ענבים מושפלים, ולהפך, ככל שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד, אז אנחנו צריכים להיות יותר קטנים וענבים מושפלים. אחד מהנושאים, המוטיבים
הדומיננטיים, אפשר לומר, באיגרות הקודש, דבר שמופיע בהרבה מאוד איגרות, הוא חיזוק לחסידים לתת צדקה, ולא סתם צדקה, אלא צדקה לעניי ארץ ישראל. זאת אומרת, ההדגשה של האדמו"ר הזקן, שהחיבור לארץ ישראל, והחיבור של החסידים ליושבי ארץ ישראל, והחיבור של החסידים לחסד, אלה דברים שהאדמו"ר הזקן כותב עליהם שוב ושוב. איגרות שמופיעות, כמו שאמרתי, באיגרת הקודש. אחד מהאיגרות האלו מופיע איגרת הקודש י"ד, בהקשר של ראש השנה, ששם לפני ראש השנה, שוב, האדמו"ר הזקן מנסה לעודד את החסידים לתת צדקה לארץ ישראל, וביתר שאת ויתר עוז, הוא אומר, לא כמו שנתתם שנה שעברה, אלא אפילו יותר. ואז הוא מניח יסוד מאוד מאוד גדול, שקשורה לראש השנה, והיא חשובה גם לנו, כי אנחנו ערב ראש השנה לחסידות, שבכל שנה יורד אור חדש שלא היה כמוהו מששת ימי בראשית. וזה אור שיורד בפעימה שנתית מוחלת על שנה, מראשית השנה ועד אחרית שנה. האור של תשפ"ג מסתלק בכ"ט באלול, ואז בעצם יש חושך, דומית השינה, עד כי השופר של ראש השנה תשפ"ד, שבו נמשך אור חדש שלא היה כמוהו, אור מופלא וחזק יותר, ונעלה במדרגתו מזו של השנה שעברה. אז בואו נפתח סוגריים, אנחנו לפני ראש השנה לחסידות, שנבין שהאור שזכינו לו בלימוד החסידות, בדרכי החסידות, בלימוד לא רק בלימוד שלנו, אלא בלימוד שזכינו ללמד אחרים, עומד להסתלק עכשיו עם ערב שבת, ונזכה בעזרת השם בשבת קודש למשוך אור חדש שלא היה כמוהו, אור של חסידות, של דבקות, של פנימיות התורה, של הפצת מעיינות החסידות, של חיים של אהבת ישראל במסירות נפש בפועל ממש, חיים של חסד, חסידים לשון חסד ואהבה, כל זה הולך להתחדש וביתר שאת וביתר עוז בראש השנה. ומה הקשר לצדקה? אומר האדמו"ר הזקן, בשביל לזכות לגילוי של האור הזה, צריך לתת צדקה. ולכן צריך לתת צדקה כל שנה יותר מהשנה הקודמת. כי אנחנו רוצים לזכות לאור עוד יותר מופלא. ולכן גם הנתינה שלנו צריכה להיות במדרגה עוד יותר גבוהה. וזה יסוד שהרבי, אנחנו יודעים, גם כן הלך ופיתח אותו תמיד, של לשאוף ליותר. וכל הימים בעצם להתהלך מחיל אל חיל. אנחנו שבוע לפני חנוכה בעזרת השם, ואנחנו בחנוכה נוקטים כשיטת בית הלל, והרבי ראה בזה במוסיף והולך באמת קריאת כיוון בעבודת השם, של כל ימינו להוסיף אור, להוסיף טוב, ומעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, אבל אף פעם לא להסתפק במועט, אלא מיום ליום להוסיף ולתת יותר. אז אדמו"ר הזקן בהקשר של ראש השנה מדבר על הצדקה לארץ ישראל, ואני חושבת שלא בכדי הוא שבראש השנה לחסידות בעצם הקטרוג הוא על הצדקה שנשלח, ונולדת הנכדה שהיא מייסדת והעמוד התווך של היישוב היהודי בחברון, אחד מארבעת ערי הקודש, המקום של החיבור העמוק שלנו לשורשים, לאבות ולארץ ישראל, ואנחנו יכולות באמת לקחת, כמו שאמרתי, אולי פה איזה שהן החלטות טובות, גם על העמקת הקשר והחיבור והאהבה שלנו לארץ ישראל, להבין שהקדושה, כמו שאומר באיגרת הקודש י"ד, זורמת אלינו, זורמת לכנסת ישראל דרך הצינור של ארץ ישראל. החיבור שלנו לארץ ישראל הוא לא רק חיבור גשמי, זה לא רק מקום מקלט, זה לא שיכולנו להיות חלילה באוגנדה כמו שאנחנו יכולים להיות פה. זה לא רק שאין לנו ארץ אחרת גשמית, אלא רוחנית יש פה משפך ממש כמו השופר. אבא שלי תמיד אומר שבקריבון, שרב ישראל נג'ה, רבה של עזה, קורא לירושלים קרטה דה שופריה, שהעיר ירושלים היא כמו שופר, כי זה כמו משפך, השפע, האור הזה שאנחנו מדברים עליו, שהוא כל שנה יורד ביתר שאת ויתר עוז, דרך איפה הוא עובר, שואל אדמו"ר הזקן, דרך ארץ ישראל. אז גם השפע החדש שאנחנו מחכים לו עכשיו בראש השנה לחסידות, שנדע שהוא עובר דרך ארץ ישראל, ואנחנו צריכות להיות מחוברות וקשורות, ולחזק את האהבה, יש אהבת השם, יש אהבת התורה, יש אהבת ישראל, אבל יש גם רגל רביעית במרכבה, והיא אהבת ארץ ישראל, ואנחנו בימים כמו שאמרנו, שאנחנו ספוגים במלחמה,
בדמי חיי של דם קודש שנשפך פה על הקשר והחיבור שלנו לארץ ישראל, ושנבין שזו בעצם מלחמה על החיים שלנו, כי זו מלחמה גם על השפע הרוחני שיורד אלינו. אז זה נקודה אחת שאפשר ככה להתעצם איתה ביותר כסלב הזה, ונקודה נוספת זה באמת הנקודה של החיבור לצדקה ולחסד, וביתר סט וביתר עוז, ועוד יותר לפרוץ, פדה ושלום נפשי, התוועדנו אתמול, אני חושבת שככה בהשראת מה ששמעתי פעם מהרבנית ימימה באחד מהכנסים של צמה, שהיא אמרה שהיציאה ממאסר הכי גדולה זה לצאת מהעיסוק בעצמי. ברגע שאני חסיד, שאני עוסק בחסד, שאני פונה לשנייה, שאני מחפשת איך להיטיב, כמו ששחר פרידמן, השם יקום דמו, אחד מהחיילים הקדושים, שמסרו נפשם הקידוש השם לפני כשבועיים, נפל בקרב בשבת קודש בעזה, אמר בצוואתו, ילד בן 21, כתב בצוואתו, שהמידה הכי גדולה שיכולה להיות לאדם היא לשמח מישהו אחר. אז באמת להחליט החלטות טובות של לתת צדקה. צדקה זה צדקה גשמית, זה צדקה רוחנית, זה לתת מעצמנו, לתת את עצמנו. מה זה להפיץ את המעיינות חוצה? כל אחד להשתמש בכלים, בכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לה. אז באמת ככה נעשה לחיים, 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 ביותר כסלב הזה, שנזכה ביתר סט וביתר עוז. ופה אני כן רוצה ככה לחתום בעוד נקודה עדינה, והיא קשורה להליכה בין הטיפות ולשם מנוחה רחל. כי במנוחה רחל, ברבנית מנוחה רחל, יש צד מאוד פעיל, כן? כמו שאנחנו מדברים עכשיו, לעשות, להפיץ, לבנות. הרב גינצמן אומר שרחל, בניין פרצוף רחל, זה בעצם הבנייה של ארץ ישראל. אז יש פה את המימד של רחל, של הבנייה ושל העשייה בפועל, מה שאנחנו, הרב קורא, ביטחון פעיל. אנחנו בחודש כסלב, כסלב זה לשון ביטחון. יש שני סוגים של ביטחון. וסוג אחד שאנחנו מאוד חפצים בו, הוא ביטחון פעיל. צריך לעשות כל מה שאנחנו יכולים לעשות, וקצת יותר, כמו שאמרנו. מוסיף והולך. אבל יש פה סוד שהרבנית מנוחה רחל, אני חושבת, נושאת אותה בתוכה, ואני חושבת שהיא סוד נשית שאנחנו צריכים ללמוד אותה, והיא קשורה גם לזה שיוטט כסלב השנה במיוחד, קורית בשבת קודש, שיום מנוחה, זה מזכיר לי משפט, שמעתי פעם בשיר של הרב ארז, עכשיו ככה ברח לי השם, השם קום דמו, מבת עין שנרצח, שהוא אמר עשה זאת, עשה מה שתוכל, עשה זאת במנוחה. ולעשות, אבל לעשות במנוחה, הוא באמת איזשהו נסיעת תפחים שנראה שהיא נמצאת אצל רבי מנוחה אחת. כי אפשר לעלות לארץ ישראל, ואפשר למסור את הנפש, אפשר למות בדרך. להצטנן מהגשמים הקרים ולמות, וזאת תהיה מסירות נפש אדירה. אבל אדמו"ר הצמח צדק ברך את הרבי מנוחה רחל, ואני חושבת שזה גם נתינת כוח והוראה. ללכת בין הטיפות, זאת אומרת, להיות בתנועה, הוא לא אומר לה, אל תעלי לארץ ישראל. תעלי. אבל כן, שתצליחי ככה ללכת בין הטיפות, כלומר לשמור על הבריאות הפיזית, בריאות הגוף שלך, בתוך כל המהלך הזה, והיא באמת זכתה להאריך ימים ושנים טובות. האריכות ימים ושנים טובות זה ממש יישוב אורות בכלים. גם יישוב ארץ ישראל זה יישוב אורות בכלים, זה רק לעלות לארץ ישראל, זה רק ביאת הארץ, ממש יישוב הארץ, כן, לשבת, רצו ושוב. אבל גם באמת שהיא זכתה להאריך ימים, כנשים אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, שאנחנו נדע להכיל בתוכנו את שני הקצוות, של הבנייה הפעילה, של הרחל, של המוסיף והולך, של לעשות, לבנות, גשמית, רוחנית, אבל גם לדעת את סוד המנוחה, לעשות זאת במנוחה, לעשות זאת מתוך מנוחת הנפש, לעשות ממקום מדויק שבו אנחנו יודעים שהוא הנותן לנו כוח לעשות חיים, אף פעם לא להתבלבל בעשייה שלנו, שהכל מונח על הכתפיים שלנו. לא, לעשות במנוחה זה לדעת שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ואם אני אזכה, אז אני אזכה להיות חלק מהשליחות, הרבה שליחים למקום. זו זכות בשבילי לקחת ככה מקטע מתוך הרצון האלוקי בהתממשות שלה במציאות. אז לעשות במנוחה זה לעשות מתוך שמירה גם על הגוף שלנו, גם על הגבולות של היכולת שלנו, באמת להכיל איזשהו נסיעת הפכים את העשייה ואת
את המנוחה, את הרגיעה. עשייה, כמו שאמרנו, מתוך מנוחת הנפש, זה עשייה מכוונת, שהיא כלולה עם הביטחון הפעיל, גם הביטחון הסביב, של הדעת שבעצם הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. ואולי ככה, זה, עם זה אנחנו יכולות לסיים בערב שבת קודש י"ט כסלו, שנזכה באמת לשנה טובה בלימוד החסידות ובדרכי החסידות, ושזה יהיה מתוך מנוחת הנפש, מנוחת הגוף, ומנוחה שלמה שאתה רוצה בה באמת בחגיגת הגאולה האמיתית והשלמה לכלל ישראל. אז שבת שלום ושנה טובה לכולנו. בשורות טובות, ישועות, נחמות, נקמות, וגאולה אמיתית ושלמה בבניין בית המקדש במהרה.